דור שלום, יש לי דירה ששווה כ3.5 מיליון שקלים, ואני עושה עליה תשואה שנתית של כ3% בלבד. מה אתה אומר? אולי שווה למכור את הדירה ולהשקיע את הכסף בשוק ההון. אז כמו שכולנו יודעים, התשואה על דירות להשקעה בארץ מאוד נמוכה. האלטרנטיבה היא השקעה בשוק ההון. תיק השקעות ברמת סיכון בינונית יניב לנו קדימה תשואה שנתית ממוצעת של כ6%. תיק השקעות ברמת סיכון גבוהה יניב לנו תשואה שנתית ממוצעת של מעל 10%. לכן יש לא מעט כלכלנים שמאמינים שלא נכון להשקיע בדירות למגורים בארץ. פשוט מאחר וכלכלית לא מדובר בהשקעה טובה. אבל לפני שאתם עושים מהלך כזה, לפני שאתם מוכרים את הדירות שלכם ומשקיעים את הכסף בשוק ההון, קחו בחשבון, השקעה בשוק ההון היא השקעה תנודתית. מי שישקיע ברמת סיכון גבוהה למשל, יהיו שנים שהוא יעשה 30% על התיק שלו בשנה אחת, ויהיו שנים שתיק הזה יניב תשואה שלילית של 30-40%. ראינו את זה קורה בעבר, זה כנראה יקרה גם בעתיד. התנודתיות הזאת לא מתאימה לכל אחד. אז יש לכם פה חומר למחשבה. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר.